איך למצוא עצמת שדה חשמלי. תרגיל ראשון, מה שאתם רואים, יש בנקודה עצמת שדה החשמלי. E, A, ו-E, B. יש למצוא סכום עצמת שדה החשמלי פה בנקודה. אהה, מה אנחנו עושים? מעתיקים ופותרים. בבקשה, אני מחכה בול 20 שניות. יפה, ועכשיו אני מסביר איך פותרים את זה. אם אתם יודעים איך לפתור, אתם יכולים לעצור סרטון. אם לא, עושים ביחד. כדי להצליח יש לקחת סרגל ועיפרון. עיפרון, סרגל. מה עושים? שימו לב. לוקחים סרגל. הנה ככה. פה AB, אז אני שמתי פה AB. ועכשיו מתחיל לצייר קווים מקבילים בעזרת העיפרון. פה אתם לא רואים איך יכול להיות, אבל במחברת אתם כן רואים, אני עשיתי את זה בכוונה. הנה קו אחד, אחר כך קו שתיים, אחר כך קו שלוש, או איזה יופי. וברגע שאני הגעתי עד הסוף, כן, אני צריך לצייר קו שמקביל ל-EB. הנה בדיוק יוצא לי ככה. הנה, קו הזה בול מקביל ל-EB. עכשיו מה אנחנו עושים? אותו דבר. אבל עכשיו אני לקחתי סרגל, כן, בדיוק בכיוון של EA, הנה ככה, סרגל, הנה סרגל, הנה ותדיקן, ומתחיל בעזרת העיפרון, נעביר קו מקביל אחד, הנה, עכשיו, שתיים, ועכשיו אני צריך לצייר קו שמקביל ל-EA. ככה זה יוצא, מה זה יפה? הנה ככה. או, מה קיבלתי? קיבלתי מקבילי. איפה? עצמת שדה החשמלי, או וקטור השקול של EA ו-EB, זה בעצם אנחנו מחפשים וקטור השקול EA פלוס EB. וקטור, וקטור, וקטור. הנה הוא, זה אלכסון שיוצא מפה. הנה הוא. מציירים. אחד, שתיים, E, T. זהו. תרגיל מספר 1, פתרתי. איזה יופי, אתם נמצאים בערוץ אלי גור. מי שעדיין לא רשום, אני מבקש להירשם. תודה רבה, כל טוב, להתראות.